שלום, אני יסמין אבן, אני מלחינה ומשוררת, ואני אקריא לכם הפעם את המשל על הארי והברדלס של קרילוב בתרגום של חנניה רייכמן. הארי והברדלס. ימים רבים נלחם ארי בברדלס האכזרי, בשל סכסוך גבולות ביער. אפשר היה אמנם למצוא בורר כשר, אך לא לפי טבעם היה להתפשר, הרי בחוק ודין כל בעל כוח בר. לחזקים יש כלל פשוט, המנצח לא הזכות. אך גם במלחמה יש הפוגות ביניים, שאם לא כן מובטח לשניים שיקפחו הציפורניים. עייפו הגיבורים, וביניהם הוחלט למסור איבם לידי משפט, לחדול מכל מלחמת רצח מן האיבה הנושנה, וברית שלום לכרות לנצח, עד התגרה הראשונה. כדי שהבירור יהיה מהיר ונוח, אומר הברדלס, נבחר נבא באי כוח, וכל אשר יחליטו הם, כך ייכתב ויחתם. שליחי יהיה חתול, נניח. אינו יצור הדור, אך תם וטהור מצפון. ומצדך חמור מנה נקה שליח. אך זהו כלי יקר, פיקח ושנון. עודה ולא אבוש, כי הקנה בסתר שיש לך כזה. כל יועצי הכתר אינם שווים, כולם יחדיו, פרסה אחת מפרסותיו. ובכן נוכל לסמוך בלי פחד על החלטת שני אלה יחד. גם האריה בדרך כלל הסכים לסדר בלי ויכוח, ורק תיקון קטן הכניס בשעת ניסוח. במקום חמור, מינה שועל. כך, סחו לעצמו, יהיה יותר בטוח. מה שכדאי למתנגדיי, היא בוודאי אינו כדאי.